בקנטורה תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. גומו, קומו, קמו. תרג את כולם. הכפר נמחק. שאכן אמרו שהיה טבח. What happened here wasn't only pushing away the Palestinians from their village. What happened here is that they did not let the Palestinians go away just like this. They first of all killed many many of them and there was not any reason to do it. או אני או הם. מדינה לוקחים עם חרב. מדינה, אין את מתשוויר. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. לא יכול לדעת בחיי. היה לי מקלע עם 250 כדורים. ואני אתראה, יריתי, נלחמתי כולם. לא יכול לספור. הרגנו בהם, בלי נקיפת מצפון. מצב נוראי, התעללו בהם ולקחו להם את אברי המין ותקעו להם בפיות. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16 משהו כזה. היו חבר'ה שלקחו את הלוויורים ועפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה כי זה יכול להיות סקנדל שלם העניין הזה.